שם זה הכותרת של הבן אדם. זה אבן היסוד לתקשורת בין אנשים. השם שלנו אומר עלינו משהו, אפילו משהו קטן. לפי המסורת האתיופית, התינוק יקבל את שמו 40 יום אחרי שהוא נולד, ואם זו תינוקת אז 80 יום. השם מספר סיפור, יש לו משמעות, הוא מספר על התקופה שהתינוק נולד, המקום, האופי של התינוק, והרגע שהוא מעורר אצל משפחתו. בעלייה לישראל, הרבה מהשמות שונו כבר מהירידה מהמטוס בשדה התעופה. ככל שמסת העולים הייתה גדולה יותר, נתינת השמות הייתה שרירותית יותר. שמות נשלפו בהקריות ממאגר שמות תנ"כיים, מבלי להסתכל אפילו על שמו המקורי של האדם, על המשמעות שלו. בשביל הממסד, השינוי של השמות סימל את המעבר מחברה מסורתית למודרנית. הגישה הייתה של אדונים שבאים להכווין ולהטמיע. התייחסו לכל העולים כקבוצה ולא כיחידים. הפעולה של שינוי השם באה למחוק את העבר ולפתוח דף חדש. וזה עשה בדיוק ההפך, בהרבה מקרים. נוצרו משברי זהות, חוסר חיבור. למה האדם בעצם צריך לוותר על זהותו ועל שמו שניתן לו מתוך כוונה וסיבה? סיפור נשאר מאחור, ונשארת רק מילה שאין לה משמעות עבור האדם המוטה אותה. שמי טעון, השם שלי, המשמעות שלו זה תהיה. כשעליתי לארץ בגיל 4, הגננת שלי נתנה לי שם אחר, נורית. אימצתי את השם בגאווה, כי מאוד רציתי להיות ישראלית, בלי להבין מה אני מקריבה. מאוחר יותר, כשהתבגרתי וגדלתי והתחלתי לחפש את הזהות שלי, הבנתי את ההקרבה שעשיתי ובחרתי לחזור לשם טהון, שמכיל את המורשת שלי, את המורשת של משפחתי, ולא מוכנה יותר לוותר עליו. שם זה הכותרת של הבן אדם. זה אבן היסוד לתקשורת בין אנשים. השם שלנו אומר עלינו משהו, אפילו משהו קטן. לפי המסורת האתיופית, התינוק יקבל את שמו 40 יום אחרי שהוא נולד, ואם זו תינוקת אז 80 יום. השם מספר סיפור, יש לו משמעות, הוא מספר על התקופה שהתינוק נולד, המקום, האופי של התינוק, והרגע שהוא מעורר אצל משפחתו. בעלייה לישראל, הרבה מהשמות שונו כבר מהירידה מהמטוס בשדה התעופה. ככל שמסת העולים הייתה גדולה יותר, נתינת השמות הייתה שרירותית יותר. שמות נשלפו בהקריות ממאגר שמות תנ"כיים, מבלי להסתכל אפילו על שמו המקורי של האדם, על המשמעות שלו. בשביל הממסד, השינוי של השמות סימל את המעבר מחברה מסורתית למודרנית. הגישה הייתה של אדונים שבאים להכווין ולהטמיע. התייחסו לכל העולים כקבוצה ולא כיחידים. הפעולה של שינוי השם באה למחוק את העבר ולפתוח דף חדש. וזה עשה בדיוק ההפך, בהרבה מקרים. נוצרו משברי זהות, חוסר חיבור. למה האדם בעצם צריך לוותר על זהותו ועל שמו שניתן לו מתוך כוונה וסיבה? סיפור נשאר מאחור, ונשארת רק מילה שאין לה משמעות עבור האדם המוטה אותה. שמי טעון, השם שלי, המשמעות שלו זה תהיה. כשעליתי לארץ בגיל 4, הגננת שלי נתנה לי שם אחר, נורית. אימצתי את השם בגאווה, כי מאוד רציתי להיות ישראלית, בלי להבין מה אני מקריבה. מאוחר יותר, כשהתבגרתי וגדלתי והתחלתי לחפש את הזהות שלי, הבנתי את ההקרבה שעשיתי ובחרתי לחזור לשם טהון, שמכיל את המורשת שלי, את המורשת של משפחתי, ולא מוכנה יותר לוותר עליו.